שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, כמו בכל פעם, אנחנו כאן במשאל עם, שואלים את העם ולא את הסוקרים, לא את המתווכים, לא את הפרשנים, אנחנו רק עם העם, עם כל העם. והפעם כאן אנחנו בירושלים, שואלים, האם לדעתכם התקשורת עוזרת להסתה נגד חרדים? האם התקשורת מסיתה נגד החרדים שבכך שהם אלה שמפיצים את הקורונה, בזה שהם מתקהלים ולא שומרים ועושים בעיות בעקבות דברי הבלע של גל אוחובסקי שאמר שצריך להילחם בחרדים כי הם מפיצי הקורונה. בוא נבדוק, מה העם חושב, האם באמת יש פה הסתה נגד חרדים. משאל עם, מתחילים! עצור! מה שלומך? הכל טוב. שמך בישראל? חנן. אנחנו משאל עם, תקשיב, משאל עם בערוץ 20. מה, חנן? חנן הצדיק. חנן, תקשיב, זה נורא פשוט. יש שאלה, האם התקשורת מסיתה, יש הסתה נגד חרדים? אומרים שהחרדים מפיצים את הקורונה, היה עכשיו גל חובסקי אמר שצריך להילחם בחרדים, כי הם לא שומרים, מתקהלים, והם מפיצים את הקורונה, ואנחנו סובלים בגלל החרדים. האם יש הסתה נגד חרדים? אני לא חושב שזה התקשורת, זה אנשים שהתקשורת מזמינה כדי לדבר. אז אם לדעתך נותנים להם פוקוס באמת, ויש איזו תחושה שאנחנו כאילו מראים הסתה נגד... ערוץ 20, אתם? לא, התקשורת זה דווקא ערוץ 20. לא, אני לא חושב. אין הסתה? לא. אתה חושב שהחרדים מפיצים את הקורונה? לא, ממש לא. אבל אין איזה רושם כזה שאנחנו כאילו שומעים תמיד שבגללם הם היו שומרים זה לא היה קורה, הם לא שומרים, הם מתקהלים, לוויות, חתונות. בגלל שכולם נראים אותו דבר, אז נורא קל להחליט אותם כציבור. אבל אם תסתובב בתל אביב, תראה שכולם... או הרבה מאוד לא מקיימים את ההנחיות. אז התקשורת לא מסיתה, זאת אומרת, זה סתם בראש שלנו. אולי חלק מהתקשורת, אי אפשר להחליש שזה כל התקשורת. אז חלק מהתקשורת כן מסיתה נגד החרדים? אנשים מסוימים, בערוצים מסוימים, הרי תמיד מביאים אחד מכאן ואחד מכאן. יש כאלה שמסיתים ויש כאלה שכנגד. אבל זה מאוזן, בסך הכל זה מאוזן. לדעתי. אז לא מסיתים. לדעתי לא. מה אתה עושה פה בירושלים היום? הלכתי לקנות לאשתי כל מיני דברים ולנשום אוויר, לנשום אוויר. מותר לצאת? כן, מותר, לא? נכון, נכון. זה... עד בחמש דקות הקרובות, אתה יודע, זה משתנה כל הזמן. זה נכון. ההנחיות באמת הן כאלה ש... קצת קצת. חנן, תודה רבה לך. שימחת לנו מאוד. במה אתה עובד? במה אתה עוסק משהו? אני עורך דין. או, יפה. אני צריך עורך דין, תצמד אליי בקרוב. דש לאישה ולילדים. תודה רבה, תודה רבה. יקירי, עצור! מה שלומך, יקירי? בסדר גמור. שמך, רק שמך, רק שמך. בסדר גמור. מה השם שלך? שם שלך? יצחק. יצחק, מה שלומך יצחק? בסדר גמור. תגיד, אתה חושב שהתקשורת מסיתה נגד החרדים בזה שהיא חושבת או מעבירה את המסר שהחרדים הם אשמים בגלל הקורונה? הם מעבירים את הקורונה, הם לא שומרים, הלוויות, חתונות. היום גם שמענו כמה אנשים שאומרים שכל הקורונה זה בגלל החרדים. הם לא שומעים, לא רוצים לשמוע מה אומרים. הם יש להם, זה גורל שלכם. התקשורת מסיתה, מסיתה את המצב ומראה לנו את החרדים? אני לא חושב. היא מראה את האמת. מה אפשר לתקן לו? זה הם התרגלו ככה לחיות. הם באמת נראה לך שהחרדים הם מפיצי הקורונה? הם מקווים לאלוהים, רק זה. הם לא... מפיצי, אז בגלל מה שאתה אומר, אתה רומז שהם כן אשמים. אני לא חושב. אתה אומר שכן. אני לא חושב שהם צדקים, אבל יש מה יש. יש דברים בגוד. יש דברים בגוד. אבל התקשורת לא אשמה. תודה רבה לך. מה שלומך, גברתי? בסדר, אני מאוד נהנית מהתוכנית שלך ושל אשתך. אמן. איך קוראים לך? ירדנה. ירדנה, תקשיבי. אנחנו שואלים שאלה נורא פשוטה. אנחנו טוענים, שואלים אותך, האם התקשורת מסיתה את הדעת הישראלית נגד החרדים? היא טוענת, התקשורת... חד משמעית, כן. כן, היא אומרת כאילו, התקשורת אומרת לנו, החרדים אשמים בקורונה. חד משמעית, כן, ואני קוראת לזה תשקורת ולא תקשורת. תקשורת? תשקורת. תשקורת, מלשון שקר. תשקורת. חד משמעית, התקשורת... אז התקשורת אשמה. בהרבה דברים, בהרבה מאוד. גם בזה שלא מתחסנים, אשמה התקשורת. למה? כי היא מפיצה המון, לא רק הרדיו והטלוויזיה, גם העיתונים. הם מפיצים המון דברים נגד החיסונים, שהיו חולים ככה והיו חולים ככה, והרבה מזה לא נכון. או שאולי יש מקרים, אבל הם עושים, מנפחים את זה יותר ממה שזה. אני חושב שהחרדים באמת אשמים בזה בהפצת הקורונה וצריך להילחם בהם? אני לא חושבת, הם עושים את זה לעצמם. מה? הם עושים את זה...
הם עושים את זה לעצמם. הם פוגעים בעצמם, אבל לא יודעת, זה בעיה שלהם, אני לא נכנסת לזה. בקיצור, התקשורת כן מסיתה. התקשורת מסיתה נגד ביבי ונגד החרדים ונגד החיסונים בצורה כזו או אחרת. כן, כן, בהחלט. טוב, תודה רבה, גריתי, תודה רבה. טוב, מתי אני אראה אותי? אתה תראי אותך בקרוב מאוד, לא עוד היום. היום? כל הזמן, רואים אותך כל הזמן, ירדנה. כן, אני יודעת, אבל מתי אני אראה אותי? היום. תשאלי את הרונן, הוא יודע הכל. מה שלומך, יקירי? שלום. מה שמך בישראל? שמעון. שמעון! שמעון, תשמע, שאלה פשוטה. האם התקשורת מסיתה אותנו נגד החרדים? בכך שהיא אומרת שהם מפיצי הקורונה, שהם אשמים בכך שהם לא שומרים, וכך אנחנו... יש איזשהו עליהום על החרדים בגלל התקשורת. כל תקשורת יש לה את האג'נדה שלה, והיא פועלת לפי האג'נדה שלה. התקשורת שעושה את זה נגד החרדים, זה מטרתה. התקשורת שעושה את זה נגד החילוניים, זה מטרתה. אז התקשורת שלנו, מה המטרתה? מה המטרה שלה? כל תקשורת יש לה את המטרות שלה. אז יש הסתה. את הכיוון שלה. אז יש הסתה. לא יודע, חלק... יש מה? אתה חושב שהסתה, הסתה, נגד חרדים. אני לא מכריש את זה. לא? לא. אתה לא רואה... אז כשאני רוצה לתפוס אג'נדה, אני יודע, אני אמצא מה לקרוא. אני לא מחכה שיחים יתנו לי מה לקרוא. זה הכל. אני לא מרגיש שיש איזשהו איזה... איך אומרים, איזה ספוט על החרדים בתקופה האחרונה? אני מרגיש שיש הרבה בלבול וחוסר ידע וחוסר אונים בציבור. ובדרך כלל זה מתבטא, כמו שאתה אומר, זה יתבטא בשני לא, בהצטות או בניסיון להסתובב ולסובב. ככל שהבן אדם, אתה תראה אצלו, אתה אמרת לי, דיברת גלוחובסקי. עכשיו הוא לא, גלוחובסקי הוא לא תקשורת, הוא בן אדם פרטי כשהוא אומר משהו. הוא אמר את זה בתקשורת, אם ראינו אותו. בסדר, התקשורת, אז אם הוא יתבטא בצורה כזאת חריפה, הסימן שהרמות של הבלבול של הבן אדם הזה כרגע הן עצומות. למה? כי אין שום בן אדם שרוצה סתם להסיט, או סתם להיות רע, או סתם להיות לא בסדר. חושב שאנחנו סובלים, בגלל החרדי אנחנו סובלים. אני אומר לך שזה בלבול, זה נובע מתוך בלבול. התקשורת אין פה עניין, זה לא העניין של התקשורת. תקשורת, יש לה את המקום שלה, את התפקיד שלה, הייתה מאז ומעולם תקשורת, מהיום של הרצים של המלך, שיורפים להם את הראש על ההודעות הרעות, זה התחילה התקשורת. אז הם לא קשורים, רק הם מראים את המצב. יש תפקיד, וכל אחד מאמין בג'ל. אבל לא הסתה, אבל לא הסתה. הסתה, אני... תשמע, נגד חרדים, לא ראית את זה. אני אומר לך שאני חווה דברים ואמירות לא נעימות מכל הכיוונים, מכל הצדדים, ויש בהחלט האמירות יותר קיצוניות במקרה הזה. בגלל הבלבול מסביב. עכשיו, הכובע הזה בבן יהודה, אז בבן יהודה יש אור קורמס, הוא מוכר כובעים. כובע מקסים. לפעמים אני נכנס ומשהו קורץ לי. כובע מקסים. אני לוקח אותה. תודה רבה, זה כבר... תעצור! את כל הרעיון, הנה, ברח לי. ברח לי, מה שלומך? אלן. שמך? רינה. רינה. את חושבת שהתקשורת מסיתה נגד חרדים? לא. אבל יש כל מיני תגובות בתקופה האחרונה שאומרים שהחרדים אשמים בקורונה, הם מפיצים את המחלה ובגלל זה כל העם סובל. אבל אני לא חושבת שהם מסיתים, אני חושבת שהם צודקים. כאילו יש באמת החרדים אשמים? כן, לגמרי. מה, צריך להילחם בהם, בחרדים? לא אני ולא אתה, אבל כן, הממשלה צריכה להילחם בהם. יש, הם אשמים ב... עושים הרבה בלגן. התקשורת מסיתה ובצדק. כן, אפשר להגיד שהיא מסיתה, אבל היא צודקת לגמרי. יפה, אמרת דברים יפים, אם זה מה שאת חושבת כמובן. זה מה שאני חושבת, אני בטוחה. ואת חושבת שאם החרדים היו מתנהגים טוב, אנחנו עכשיו בתקופה שהיינו הולכים לים ו... בית כל הצרה זה החרדים? לטעמי כן, אני חושבת שכן. אולי גם קצת הערבים, אבל זה הרבה החרדים. לא מסוכן ככה, עכשיו להתחיל את קבוצות כאלה ולהגיד מה הם אשמים, זה יכול להביא לצרה יותר גדולה מהקורונה. אני לא בטוחה. אני אומרת מה שאני חושבת. אני מזל אריה, אני יכולה להגיד רק מה שאני חושבת. את עורפת! כן, אני אומרת האמת. האמת שלך. האמת שלי, ברור, אני לא חושבת שמישהו עכשיו יכול להגיד, טוב, רינה אמרה היא צודקת. כשרינה מצליח אומרת היא צודקת, את לא רינה מצליח. אני רינה סעדו. מה שאני חושבת, אני אומרת, וזה מה שאני חושבת. אולי אני טועה. אין לי מושג. את רואה באמת
פשע מסוים אצל ההתנהגות בחרדים שמשפיע על כל, על כל עם ישראל, ואת חושבת שהקשורת שהיא מראה את זה, זה טוב, אולי זה ישתנה. כן, אולי, רק חבל שהם לא רואים את התקשורת. אם הם היו מחוברים, יכול להיות שהם היו משנים את ההתנהגות שלהם, ויכול להיות שזה היה נראה אחרת. רינה, תודה רבה. גברתי, גברתי, יצרי, יצרי, איך קוראים לך? סמדר. סמדר, איזה שם יפה. תקשיבי, יש את הטענה שהתקשורת מסיתה, מסיתה נגד החרדים. היא אומרת שהחרדים הם אשמים בהפצת הקורונה, הם מעבירים את המחלה, ואנחנו רואים פה כל מיני, בתקופה האחרונה, כל מיני דעות בתקשורת שמסיתים נגד החרדים. את מסכימה לזה? בטח שאני מסכימה. התקשורת מסיתה נגד החרדים? התקשורת, לדעתי, כן? יכול לדעתך. נכון, יש קיצוניים לכאן ולכאן, שמאל, ימין, לא משנה, זה גם דתיים וגם לא דתיים. והתקשורת מגזימה לדעתי. ומסיתה? מה? וגם מסיתה. אתה מכניס לי מילים לפה? לא, השאלה היא מסיתה. השאלה היא מסיתה. היא מציגה, כמו שמסיתה, היא מסיתה גם נגד החינוך, ומסיתה גם נגד צוות חינוכי, וגם נגד שוטרים, וגם בתקופה הזאת היא גם נגד הציבור החרדי. זה לא עצוב קצת, זה יכול לגרום לקרע גדול. יש קרע כבר מזמן, מאז שבעניינים את נתניהו בשלטון, יש קרע גדול, הוא לא מצליח וצריך להחליף אותו ובמיידי. אז הקרע ייגמר? אני מקווה. נראה לך שהקרע והחרדים, אם יהיה מישהו אחר, אז פתאום הם, יהיה התנהגות שונה אצל החרדים? אתה יודע שזה נכון. באמת? כן. לא, אני לא יודע שזה נכון. אני לא, צריך אולי להחליף את קרב קניאבסקי, אולי אז יעזור. לא, לא, כבודו במקומה מונח, הוא יודע לעשות את התפקיד שלו כמו שצריך. מה זה קשור לראש הממשלה? קשור, לא. הם שואלים את הראשים שלהם, לאו דווקא את הפוליטיקאים מה לעשות. הם שואלים, נכון, צריך לתת להם את האופציה, לדעתי, כן? לבחור, להקשיב למי שאחראי לאחראי עליהם, למי שהם נותנים את הכבוד, אבל בכל זאת, זה צריך להיות בעלימה יחד עם, עם ראש הממשלה. לא חושב? אני חושב, מה שאני חושב זה לא חשוב כרגע, זה אני חושב, אני רק שואל, לא נשאל. זה מה שאני חושבת. אני חושבת שהחלפת השלטון תעזור לזה שהחרדים ילכו עם מסכות ויהיו בקפסולות ויהיה פחות לטענתך והעברת התחלואה מהם לכל עם ישראל. לא, לא, לא. אל תכניס. אמרתי שתהיה אכיפה יותר גדולה, אוקיי? לכל האנשים, נכון, שיהיה שוויון, לכל האנשים הקיצוניים, אוקיי? לכל האנשים הקיצוניים, לא משנה מאיזשהו מקום, אוקיי? שיקבלו כולם, גם שיהיה שוויון, כמובן. גם הצד החילוני, אוקיי? גם הזרם החילוני וגם הזרם הדתי, החרדי, אוקיי? האכיפה, מה שישתנה זה האכיפה. זה הכל. ואז ייגמר. יש הרבה חרדים שרואים שכן שומרים על החוק, כן שמים מסכות, אבל בכל זאת מסתכלים ומציגים את זה, כמו שאמרת בתקשורת, שהחרדים הם אלה שמסיתים מחלות. אולי התקשורת היא מאשמה שהיא מסיתה לכל הדבר הזה? אתה עוד פעם חוזר לשאלה הזה? זה השאלה המרכזית. הבנתי, השאלה המרכזית, כן. אני חושבת שתקשורת מסיתה, אומרת, מציגה דברים לפי שנוח להם, ותמיד עשתה ככה, לצערי הרב. ולא רק לציבור החרדי, ולא רק בנושא הזה. אוקיי, בזה אני יכול עוד להבין. שמה? מה שאמרת עכשיו, אני מתחיל. מכאן נובע? כן, מכאן נובע. מכאן נובע, יפה. הוא מוכן לדבר, החבר שלך? הוא לא חבר שלי, הוא חבר שלי מאוד, הכי טוב, סליחה, הוא בעלי. הוא חבר שלך? נכון. אז איך הוא הם לא? מה? סגי. סגי, מה שלומך? חבר הכי טוב, אבל אני חושב שהיא דיברה כבר בשביל שניהם. היא דיברה בשביל שניכם! זה שניים! לא אחד, זה שניים, אבל אני חייב פרסמות. תודה רבה לשניכם! גם לך, סמדר, וגם לך, סגי, תודה רבה. וגם לנו, תודה רבה. פרסמות, ואנחנו חוזרים לעוד שאלות ועוד מסקנות. בסוף תהיה תוצאה סופית. האם התקשורת אכן מסיתה נגד חרדים או שלא? נדע בסוף, וכמה אחוזים? חכו לסוף, בינתיים פרסמות, מיד חוזרים. חזרת ואלו, אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, שואלים האם התקשורת קשורה להסתה נגד חרדים, האם מסיתה שנחשוב, אולי נכון גם חס ושלום, שהחרדים הם אשמים בכל הקורונה והם מפיצים פה, וצריך להילחם בהם כי הם האשמים בכל הסיפור הזה של הקורונה. האם התקשורת אשמה בכך, האם מסיתה? בוא נשאל את העם, מה שלומך יקרה, מה שלומך? ירין. יריב. ירין. ירין? ירין. ירין, תקשיב, ירין, ירין, ירין. אתה חושב שהתקשורת מסיתה אותנו נגד חרדים? לא. אוקיי, למה אתה לא חושב? ככה.
לא, אתה יודע, אומרים שעכשיו, שמעתי שבוע את גל אוחובסקי שאומר שהוא חושב שהחרדים משומעים בהגברת התחלואה, שהכל קורה בגלם, הם לא שומרים, הם לא מקפידים, חתונות לבית... מי זה גל אוחובסקי? עיתונאי. אה. לא מכיר אותו. אוקיי, אז אתה חושב שהתקשורת מראה את המצב, והיא לא חס ומסיתה אותו נגד חרדים? לא. אוקיי, אני מסכים איתך, מה אתה עושה בחיים? כלום. מה, באמת, כמה אתה? 15. אה, אתה בן 15! אתה נראה 16. תודה. כל הכבוד לך. היי, ביי, מה שלומך? בסדר. שמך? אוריה. אוריה? אוריה? היי, גם יש לי אוריה. אוריה, באלף. לא, אוריה באלף. אוריה, תקשיבי, את חושבת שהתקשורת מסיתה נגד חרדים? לא. לא? אני חושבת שהחרדים מסיתים את עצמם. זאת אומרת, התקשורת מראה מצב באמיתי. אבא שלי אמר ש... אמא שלך מורה לתנך, נכון? לא. או הייתה? לא. לא? לעולם לא. מעולם לא. סבתא שלך לא הייתה גרה בקריית שלום? כן. אז הנה. אבל היא לא מורה לתנך. לא, היא מורה אבל. גם לא. לא. אבל הנושא זה לא זה, הנושא זה אם התקשורת מסיתה נגד חרדים. לא נראה לי, לא נראה לי. התקשורת אובייקטיבית לחלוטין, היא מראה את המציאות. מה שמך? יהודה. יהודה זה יהודה. כן, היא מראה את המציאות. אתה יהודה לוי? אני יהודה לוי, אבל העתק המקורי, מה שנקרא. אתה הרבה יותר יפה מיהודה לוי. הייתי. תגיד לי, אז אתה אומר שהכל היא מראה אובייקטיבית. התקשורת אובייקטיבית לחלוטין. גם את חושבת? לא. אוריה, לא? אז מה אוריה אומרת? אני חושבת... מה את חושבת? תגידי, אלך פד, תגידי מה את חושבת. אמרתי, הם מסיתים את עצמם. התקשורת לא אשמה, זה מה, הבעיה זה עצמם, החרדים עצמם. שמה הם עושים? מתקהלים, לצערנו. מתקהלים, כן, כן, מתקהלים. כל החרדים? לא, אוכלוסייה קטנה. אז את רואה, יש פה הכללה אולי, וזה הבעיה. לא כל החרדים, לא כל החרדים. יש חרדים ששומעים. אבל אולי התקשורת מראה את כל החרדים? לא, לא, לא. היא יוצאת אווירה שזה כולם. התקשורת אובייקטיבית, אבל החרדים הם שמושכים את האש. חלק גדול מהם מושכים את האש. הוא צודק, בגלל שהוא אבא שלך או הוא צודק? כי הוא אבא שלי. טוב, אז התקשורת לא אשמה הפעם. לא אשמה, אתה רואה? לא אשמה. מה שמך? שמי דוד. דוד, אני זוכר אותך, דוד, אתה איש מקסים. דוד זה דלת, בב דלת. כן, דוד. זה דולר ועוד דולר. דולר ועוד דולר. רגע, דוד, שנייה אחרונה. האם אתה חושב שהתקשורת מסיתה נגד החרדים? לא, התקשורת עושה את העבודה של הנאמנות. כן. אבל מסיתה קצת נגד ביבי, אבל זה לא יעזור להם. כן, אה? לא יעזור. רוצים להפיל אותו, הוא לא ייפול מהר. איך אתה יודע? יודע, יש לו עוד איזה שתי קדנציות לפחות. עד כדי כך? אני אומר לך, שתי קדנציות בטוח. איך אתה יודע את זה? אין מי שיותר תומנו שיחליף אותו. איך אתה יודע את כל זה? אני יודע, הוא אדם ישר. הוא עשר בין מעם מדינת ישראל. מחפשים אותו על פינות, אז אשתו אכלה איזה גלידה, או אכלה במבה. אז תיק 4,000, תיק 3,000. לא רציני. אני 40 פעם אשתך לגלידה לא פתחו לי שום תיק, אז מה הבעיה? אשתך מותר. אשתי יש לה חסינות. מאיפה? חסינות מהכנסת. כל הכבוד. תגיד לי, אז מה אתה אומר, התקשורת אובייקטיבית היא לא מסיתה אותו נגד חרדים? בעיקרון אובייקטיביים, אבל יש קצת לפעמים סטיות, ימינה, שמאלה. חרדים הם לכן אשמים? החרדים זה לכתך עושים מגבלת החלאות? אני לא רוצה לשפוט אותם, הרבנים שלהם ישפטו אותם. אני עדיין לא אחראי עליהם. מי אתה כן אחראי? על מי אתה אחראי, דוד? אני אחראי על אשתי ועל הילדים שלי. כמה ילדים יש לך? 4. וואלה? מה הם עושים בחיים? משחקים פוקר, שתי קינגים ושתי דמות. רק בפוקר כל? כן, יש שתי קינגים. הם מרוויחים, מרוויחים? לא, הם תורמים את כל הכסף של הרווחים. הם מנצחים, הם מרמים. תמיד הם לא מרמים, תמיד מפסידים. הם מרמים, לא מפסידים. אז הם מפסידים, לא מרמים. לא, אין שום סיכוי. אתה גם משחק פוקר? אני לא. מה אתה עושה כל היום? אני עושה ולומד וקצת מטייל ככה לנשום אוויר. לומד מה? לומד מה? קרימינולוגיה. את תורת הפשע לומד. למה? כי אני רוצה להיות פעם פושע, אולי אני אצליח. ביושר לא הצלחתי, אולי בפשע אני אצליח. כן? יפה, אתה נראה לי אבל כזה מסודר, יפה, לבוש כאילו אתה הולך לחתונה. מי? אני כל יום בבוקר שאני קם אני מתחתן. עם מי? עם הקדוש ברוך הוא, ועל לעבוד אותו בשמחה. כל הכבוד. חסר משהו, צריך משהו, הכל טוב? תן לנו, איזה עזרה קטנה. כמה, משהו קטן? משהו קטן? משהו קטן? כן. תכף, תעבור עוד מעט, אני אתן לך משהו, אני אחזיר לך. תעשה סיבוב, אנחנו כבר ממשיכים פה. לא, אני ממהר, יש לי פגישות. איזה פגישות יש לך? אתה תעבוד עליי, איזה פגישות יש לך? לא, לא, יש לי פגישות חסויות, אני לא יכול לתת לך. תגיד לי גישה אחת. מה? אישה אחת תגיד לי. מנוע, מנוע, מטעמי ביטחון, לא יכול לענות לך. איזה, לא מאמין לך. איך זה הולך
אתה יכול לעשות את זה, אוקיי. דוד, אתה איש מקסים, אני אוהב אותך. אתה רוצה שאני אמדים פה ארבע שעות? לא, תעשה סיבוב, תגיד בבא. בירה, תביא לו. איזה בירה, איזה עשר. תביא לו עשרים. איזה יחד, חפש, אין לי איזה. אל תחזיר את השטר, הוצאת אותו? תביא עשרים, תביא עשרים, תביא עשרים. תביא עשרים, אני רוצה לתת לו. נו, זה מה שיהיה. תביא. יש לי פה חמש בקבוקים בירה. יאללה, סע, לך תהנה, לך תבלה. לך תבלה, לך תבלה. כל הכבוד, דוד. תודה רבה. אוהב אותך, דוד. אני אחזיר תודה מקרב לב. אתה רוצה להגיד משהו לעם ישראל? תגיד להם. אני מאחל לעם ישראל, אני מאחל לעם ישראל אריכות ימים, שנות חיים, בריאות איתנה, שישמרו על הקריטריונים של הקורונה, כשנעבור את הקורונה נכין להם הרבה מקרונים, ספגטים, אני אכין להם את הספגטים, עם רסק עגבניות ועם חלבה וקצת קנאביס למעלה נשים להם. כל הכבוד, כל הכבוד. איך הנעליים שלך? טובות, טובות. אז קדימה סעד, אין לי זמן עכשיו. כל הכבוד. שלום, עצור, מה שלומך? מה קורה לך? אני אגיד לך לפני שזה, זה ערוץ 20, קח לך את ביבי נתניהו ראש ממשלה, ובנט יחזור אלינו בעזרת השם, והחרדים יהיו איתנו, ושמורציס, מורציס, מה שמו? החבר'ה האלה גם יהיו איתנו ונגמור. שאלה, אני חושב שאלה אבל? שאל. האם אתה חושב שהתקשורת מסיתה נגד חרדים? התקשורת לא בדיוק נגד החרדים, התקשורת לוקחת כיוון בעד השמאל, מעבר לזה... אז אולי זה הכיוון. אולי זה, אולי בזה מגעים לכיוון. איך הוא לך אמרת? חיים, חיים. חיים, אתה חושב שאולי יש בו איזה אג'נדה להציג את החרדים כאילו הם האשמים בכל התחלואה של הקורונה? לא, חלק מזה שהחרדים, חלק מזה הם עושים שטויות, זה בטוח. הם צריכים להסתדר בלי לעשות שטויות, להתחיל לשים לב לחיים שלהם, זה אחד. דבר שני, אין מה לעשות, מי שעושה שטויות קבל ביקורת. אולי ביקורת יתר, אבל סך הכל הם עושים שטויות, אי אפשר להתעלם. אתה לא יכול להגיד שיש שתי לוויות כאלה ולהגיד שהמצב בסדר. הכל בסדר, עושים לעשות משהו, לא עושים דבר כזה בפרסיה, בוא נגיד. מי לבוא בטענות, לתקשורת או לחרדים? קודם כל, החרדים שעושים את השטויות האלה, נתחיל בזה. זה שהתקשורת עושה את זה יתר, זה בעיה. יש פה איזו בעיה קטנה שהיא מגדילה אותה. כן. אולי אתה הצגת את זה הכי יפה מכולם. יש פה איזו בעיה. עושה את זה אר, בוא נגיד. זה משהו קטן, וזה לא רציני. זה בדיוק קטן, אבל זה משהו. תמיד הם יוצאים דופן, והם צריכים לשמור על עצמה בנושא הזה. אם הם לא עושים כזאת ביקורת, שנתחשב בהם ונגיד בסדר, הם לא צריכים לעשות דברים כאלה בפרסיה. לא ראיתי שמישהו, איך שאומרים, משתינים מהמקפצה, זה מה שנקרא. אתה שומע אנשי תקשורת שאומרים שצריך להילחם בחרדים? לא. אין מלחמות. בין יהודים לא צריך להיות מלחמות, זה אחד. לא צריך מלחמות, נקודה. תודה רבה לך. יאללה, שיהיה לכם שבת שלום. נהדר, כל הכבוד. שבת שלום נגמר. אדוני, סליחה, עצור, עצור, איך אתה הולך? שנייה, איך אתה הולך? קוראים לך. רון. רון, תקשיב, שאלה פשוטה נורא. האם אתה חושב שהתקשורת מסיתה אותו נגד החרדים? לא. לא. כי כולם חושבים שהחרדים אשמים בכל התחלואה, ואמר גל אוחובסקי שצריך להילחם בהם, כי הם אשמים, כי בכל זאת אנחנו עכשיו סובלים בגללם. לא יודע אם סובלים בגללם, אבל הם לא תורמים לזה. כמו מגזרים אחרים באוכלוסייה. אז התקשורת מראה את המצב האמיתי לדעתך. אני יודע שיש מספיק ערוצי תקשורת שיאפשרו מגוון דעות, מגוון ניגודים. אז כאילו, גם אם יש טיפה אובר בצד אחד, הוא בטח לא ברמה של נחשבת הסתה או זה. יכול להיות הצגה מסוימת של המציאות עם פרשנות. אבל צריך להיות מספיק חכמים בשביל להבדיל בין הפרשנות לבין העובדות. התקשורת בסרט, היא בסדר. כן. מה אתה עושה פה? מטייל, קונה דברים. אוקיי, אתה לא חרדי או משהו? לא. אוקיי, אז אתה בסדר, לא צריך להילחם בך. סתם. לא צריך להילחם באף אחד. יואו, בדיוק, בדיוק. תודה רבה לך, יקירי, מעומק הלב. תודה רבה לך. יפה. אתה כבר דיברת, אתה כבר דיברת. אתה כבר דיברת. כן, רבותיי, אנחנו רוצים מעברון קצר, ואחרי זה נבוא לכם תוצאות סופיות משוקללות. בשורה התחתונה, מה העם חושב? התקשורת אכן מסיתה, או שזה לא נכון והכל בסדר, והתקשורת מראה את האמת. מעברון, מיד תוצאות סופיות ומשוקללות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות, כאן בערוץ 20 משאל העם, אנחנו עם העם, והעם אומר, שימו לב, שאלנו אותם, האם אתם חושבים שהתקשורת אכן מסיתה נגד החרדים? מראה מצב שכאילו החרדים הם האשמים בכל התחלואה, הם לא שומרים, הם מתקהלים, הם לוויות, הם בחתונות, הם לומדים תורה בקבוצות אדירות, וכל הסיפור פה זה בגלל החרדים. זה מה שאלנו,
והתשובה היא כזאת, 53% חושבים שזה הרוב, אמנם זה כמעט שווה בשווה, אבל עדיין נטייה לגבי הרוב, 53% חושבים שאכן התקשורת מסיתה נגד החרדים, והיא מראה מצב, מגדילה אותו ומראה איזה משהו שהוא קיים, אבל לא בצורה כזאת קיצונית, ועושה מהגבעה הר גדול מאוד. ולכן התקשורת יש לה אג'נדה, והיא אכן בדרכה, עם נסים או בלי מסים, כנראה עם מסים, מסיתה נגד החרדים ב-53%, שזה הרוב, רוב קטן אמנם, אבל זה הרוב שחושב כך. מחר אני אהיה עם שאלות חדשות, תשובות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, ערוץ 20, להתראות בינתיים, ביי ביי.